בשבוע שעבר, במסגרת פינתו של איתמר לוי, סיימנו את הפינה במשהו שעלה לי בראש תוך כדי, וביקשתי מאיתמר לא רק למצוא ספרים כפי שהוא עשה, אלא להמליץ על ספר לקריאה עבורכם ועבורכן המאזינים והמאזינות, ואיתמר נענה לאתגר אחרי כמה שניות של חשיבה, והמליץ על ספר בינת השכבי, חוכמת התרנגול אם תרצו בימינו. בין התגובות שהגיעו אלינו הייתה גם תגובה שמשכה את תשומת ליבי. שלום מרים. שלום, אבל אני אומנם מרים, אבל בעצם אני מימי. אז שלום מימי הופרט. שלום רב. בואי שתפי אותנו ואת המאזינים, מה כתבת לי לאחר ששמעת את השידור עם איתמר? תודות לאיתמר, חזרתי לשנות ה-90. אני אחר כך הסתכלתי בספר, ואכן אלה היו השנים שהספר פרט לתודעה בעברית. אהבתי אותו אהבה גדולה מאוד, נתתי אותו המון במתנות עד שהוא התפורר, ונשאר איתי כזיכרון נהדר. בעלי, שמואל הופרט, איש רדיו, מנהל המדור לספרות, ערך עד הקלטה עם אביגדור דגן. זה לא שמו, זה שמו בעברית, לאחר שהתמנה לקונסול ישראל ביפן. שמו בעצם זה ויקטור פישל, צ'כי, ושמואל, שגם הוא נולד בצ'כיה, היה ביניהם דיאלוג נחמד ביותר. אני רק העיר, בטרם תמשיכי, כי לא אמרתי בהתחלה טעות שלי, אביגדור דגן הוא האיש הסופר שכתב את בינת השכבי. אמת. וטוב עשית שנתת לו שם נוכחי, כי אני רוצה לעשות סטייה קלה ולספר ששבתי וקראתי את הספר, שלא קיבל מאז תרגום חדש אלא הדפסות, ומסתבר שאפילו תורגם מאנגלית, הוא לא תורגם מעברית, מצ'כית. היום שאנו מתרגמים נפלאים ישירות משפות שונות ומשונות. התרגום הוא של צבי ערד, והיום זה כמעט, זה לא בלתי קרי, אבל זה לא מענה. זאת עברית אחרת לגמרי ממה שאנחנו מדברים היום. את יודעת? אז נחזור לרעיון. אבל לפני כן אפריע לך פעם שנייה. שתפי אותנו בתמצית הסיפור של הספר. אני חושבת שאני אקרא לכם מה שהם כתבו פה על הכריכה מאחור, שזה כל כך מדויק. רופא כפרי זקן מסכם את חייו הארוכים שעברו עליו במחיצת החולשות האנושיות, החולי, המוות וההתחדשות המתמדת. בסיפור סוכולופיות, חוכמת חיים ואופטימיות, שיר הלל עדין לחיים ולטבע האדם. כל מה שכתוב כאן נכון. וכך אנחנו עוברים עם האיש המבוגר הזה, הזקן, רגע, היום הוא היה בדרגת סיכון, בהולכו בין הכפרים, בין האנשים המוכרים, לא בין אלה שהוא מלווה אותם בדרכם האחרונה, הרבה כאב, הרבה, אבל איזשהו חוט דק של השלמה ויופי של פשוט הטבע האנושי יוצא מהספר. והכל הרי עובר... כן, אבל הכל עובר דרך... אז כך, כן, יש כאן שני גיבורים, כמובן, כי זאת הכללה. אני לא יודעת מי הגיבור הראשי, פדרו התרנגול ועל הקרבולת האדומה שקם כל בוקר ואומר, ניצחון, ניצחון, כי מתחיל יום חדש, כולו אהבה וביטחון שהיום הזה יהיה היום הכי טוב. הרופא שמפקפק בדברים האלה, ואגב, יש ביניהם דיאלוג, כיוון שהרופא, שניהם מבינים את מה שהם מדברים, מין דוקטור דוליטי כזה, והם משוחחים ביניהם. ובאחת השיחות, כשהרופא כבר נמאס לו מהאופטימיות הזאת של התרנגול, אומר לו, תראה, עוד מעט לא, אתה לא תהיה ואני לא יהיה, אז מה זה הניצחון הזה, אומר? התרנגול משיב לו, יהיה ניצחון, אבל בלעדינו. וואו. ואולי זאת התמצית של כל עוד שאנחנו כאן,
אותו. את אומרת שמסרת הרבה מאוד עותקים מן הרומן הזה, ואיתמר לוי אגב העיד שבעקבות קריאת הספר הזה של אביגדור דגן, הוא במשך שנים סירב לתת לעצמו לקרוא ספרים אחרים שכתב אביגדור דגן, כי הוא אמר, לא יכול להיות משהו יותר טוב מזה. יש בזה משהו, כי אני מכירה גם ספרים אחרים שלו, יש לי אותם, והם, בוא נגיד, הם אחרים. הם לא עד כדי כך נוגעים בנפש, כמו שהספר הזה. אבל לקרוא קראתי, כי רציתי לראות מה הוא עוד כותב. הוא כתב הרבה, אגב, ותורגמו הרבה דברים שלו לעברית, אבל אני לא חושבת שהוא בכלל מכירים אותו. תודות לי, תמר, יכירו. אז שמואל הופרט, בעלך, שהיה איש רדיו, מיתולוגי, אני מותר לי להוסיף. תודה. יום אחד הוא מראיין את אביגדור. שמואל מראיין בירושלים סופרים ואומנים. אגב, היה לו רעיון משעשע ביותר ומעניין עם לאה גולדברג, שאגב הייתה ציירת מוכשרת בעקבות הארוחה שלה. ובין השאר, גם את אביגדור. הייתה ביניהם, כאמור, חיבת צ'כים, והיה דיאלוג יפה מאוד עליו, על חייו, הוא איש מרתק אגב, אביגדור דגן עצמו. מה גם שאביגדור עצמו עבד בשעתו עם יאן מסריק בלונדון, בשעה שאחיו הוא זה שהיה, שחידש את הרפובליקה הצ'כית. ושמו הראשון בעצם ששמואל הוא תומאס, גם הוא על שם הרפובליקה הצ'כית, כך רצה הסבא. בארץ זה כמובן התחלף לשמואל, תומאס רק במשפחה. מכל מקום נערך רעיון איתו. הזוג דגן גרו בקריית משה, והוזמנו אליהם לאותה שבת, שבה היו השידורים של מילים שמנסות לגעת, והם רצו לשמוע יחד איתנו את התוכנית, ואמרו, והיא עוד הוסיפה אשתו מקסימה, אנחנו נעשה לכם ארוחה צ'כית טיפוסית. ויש בזה הרבה קנדליצ'קי, שזה כופתאות רכות וטעימות, אני כבר ממשיכה לארוחה. ישבנו והקשבנו לתוכנית בבית הזה. אבל מה שהיה מדהים, נכנסנו הביתה, ואני, איך אומרים היום בעברית? נשתלתי. אני עומדת ומתבוננת סביבי, כל המבואה, כל הכניסה, ההול, ולאחר כך גם החדר שבו ישבנו, מלא בתרנגולים, מכל חומר שאתה רק יכול לעלות בדעתך. יש שם מעץ מאבן, מחיימר, מבד, מרשת, בציור, בהמונים. והיא מסתכלת עליי ואומרת, אני לא אשמה. אני לא זאת שאספתי את זה. בעקבות הספר באותם שנים, כל מי שמידידיי מכריי ולאו דווקא, נסע בארצות העולם והביא איתו את התרנגול, ושלח לי או הביא לי. יש ביניהם אגב ציור נפלא, חבל שזה לא טלוויזיה, כי אז אפשר היה להראות. יש לפינס, לאומן התחרית, יש לו תרנגול עם קרבולת אדומה, אדומה נהדרת. ממש מתאים לספר. וישבנו איתם ואכלנו ושמענו את התוכנית, ואני עוד ניסיתי לסווג אפילו את הכמויות האלה. היא אומרת, אל תנסי. רק יש לי בקשה אחת, אל תביא לי עוד אחד. אמרתי, בסדר. עוד דבר אחד אני רוצה לספר עליה. כאמור, הם היו ביפן, מטעם משרד החוץ, ואני רואה שעומד שם פרגוד נפלא, רקום בשני צידיו, כלומר, אין לו צד ימין ושמאל, כאילו לא רואים תחותת ספרים. והיא אומרת לי, תראי, אני מתנדבת באגודה למען העיוור, ואני מחפשת מישהו שיקנה את הפרגוד הזה כדי שאוכל לתרום את הכסף לאגודה. אולי את מכירה מישהו עשיר? נו, היא לא בדיוק נפלה במקום הנכון, אמרתי, אני מתנצלת. אין כאלה בין ידידיי. יש לי פשוט חברים טובים. זה היה הדבר עצמו, אבל יש לזה אפילוג. והאפילוג הוא שלימים, באותה שנה אגב, נסענו לצ'כיה לראות בפעם הראשונה את הבית שבו שמואל נולד בעיר הולדתו, עיר גבול, על גבול צ'כיה פולין, תשין שמה.
אבל לא הייתה אז עדיין, לא היו עדיין טיסות ישירות לפראג, כן, לפראג. זה היה זמן קצר אחרי מהפכת הקטיפה בראשות האוול. נסענו לווינה ומשם ברכבת והגענו לפראג. לפני סמסכנו בדרכנו לנו שני לילות בפראג, ובערב פתחנו את הטלוויזיה. מי מתייצב מולנו? ויקטור פישל, הלו אביגדור דגן, יחד עם האוול, כשהאוול מעניק לו עוד כבוד על תורמתו לספרות, הוא כתב צ'כית כל הזמן. זה היה רגע מרגש ביותר, כי כשהאוול אחר כך ביקר בארץ, גם אותו שמואל ראיין כסופר, הוא הרי היה סופר בהאוול. אנחנו שנינו ישבנו ומחאנו כפיים במלון, לכבודם של ויקטור פישל אביגדור דגן, סופר הצ'כי שכתב את בינת השכווי, או חוכמת התרנגול. סיפור נהדר, פשוט נהדר. ואני רק רוצה לנצל את עצם היותך איתנו, לבקש ממך, נגיד תחילה חוליה שנייה בשרשרת שהתחלנו עם איתמר, ספר שאת ממליצה למאזינים ולמאזינות לקרוא. חשבתי הרבה ואני חושבת גם עכשיו שאחד הספרים המדהימים זה והיום איננו קלה, זה של צ'ינגיז אייטמטוב. זה ספר שמתרחש בקזחסטן, ושוב מה שמדהים בו זה האנושיות והחוכמת חיים שיש בספר הזה. אני קראתי אותו יותר מפעם, ובאחת הפעמים גם בטיול שעשיתי באוזבקיסטן עצמה, וזה היה נהדר. ואז חשבתי שבעצם אני לא בטוחה שיש ספר בעברית, כלומר בסופר עברי ישראלי או איך שנקרא לו, שהייתי ככה מדברת עליו. וזה הציב אותי קצת, אבל לא מצאתי, כרגע לפחות לא מצאתי. עד כדי כך. מישהו אחר. אני רק אומר למאזינים והמאזינות ששני הספרים שדיברנו עליהם, הראשון שבגינו התכנסנו, בינת השכווי, והשני הספר שאת ממליצה, שניהם יצאו לאור בארץ על ידי הוצאת עם עובד. אז אני לא אנסה אפילו לחזור על שמו של הסופר של והיום איננו קלה. אייט מה טוב, צ'נגיס, כמו צ'נגיס חן. אוקיי. הנה אמרת. אמרתי, כן. אני מוכרחה לציין עוד דבר, שאני מחזיקה את הספר בידי, והספר הזה, בניגוד לספרים אחרים של עם עובד בעבר, הוא נפתח בסדר. בעבר הם היו כורחים אותם כך שהיה צריך לשבור את הספר כדי לקרוא. גם את הספר של אביגדור דגן. אז אני שמחה שיש שינוי. נפתח בסדר זה אומר שהדפים אינם דבוקים בעצם? אני לא יודעת, יכול להיות שהעיצוב העמוד הוא שונה, ואז נותר יותר מקום לקריחה בשוליים. ואז זה מאפשר קריחה אחרת. אני לא מתמצאת את זה, אני יכולה רק לומר את העובדה. אז זה ההתמעה טוב, והיום איננו קלה. גם בו יש עצב רב, ואפילו קטעים קשים לקריאה, אבל מעל הכל יש אנושיות, במובן הכי יפה של המילה. מימי הופרט. כן, ירון. הרבה הרבה תודה ששיתפת איתנו, וחג שמח. חג שמח, תודה רבה. שלום.